ومعنا مساعدات إنسانية، ومعنا مشاركين، ومعنا متطوعين، ومعنا من يحب غزة. نحن ما عندنا القنابل الفوسفور، نحن ما عندنا الأسلحة، ولا عندنا سكين. חברי פרלמנט אירופי נשארו תקועים. גם הספינה האירלנדית מתעכבת. אבל נכון לדיווח של רשת חמאס מלפני שעות אחדות, התוכנית בעינה ממשיכים אחר... أو вот эти соси. Брат, вот эти шапки дунал. Через трикот доворов. Ай, кверды. הדבר החשוב באמת, מוריניו וכרגיל ענק בהודו והעולם מתעסקים אבל בעיקר Что такое ку? Ничего, ну, ошничку, чуть-чуть, ну, ошничку, чашки. СНГ на Тингер, фраты. ניסויים גרעיניים פרופים, באוקיינוס השקט הם יקבלו אותם בין בלינג... מה מעבר לעניין הזה? אנחנו נמצאים... Ради детей и медиа сопа. אני חושב שהנפלסנו, נפלסנו, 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 שאנחנו נעבור במים.